בן זומא אומר, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. הידוע שהם היו תלמידים של רבי עקיבא. שניים היו. בן עזאי, היו הרבה, אבל אלה השניים מפורסמים. בן עזאי ובן זומא. שניהם שמם שמעון. ולמה קראו לו בן זומא ולא, ולא בשמו, רבי שמעון? כיוון שהיו עדיין רווקים. כל מי שהיה בחור, עדיין לא קוראים לו בשמו שלו, אלא על שם אביו. לכן קראו לו בן זומא. מהשני, חברו, בן עזאי. בן עזאי היה שקדן גדול. עד שהגמרא מסכת סוטה אומרת, משמת בן עזאי, באתלו השקדנים. והם צפו במרכבה. אבל לא שמרו את הכללים שרבי עקיבא אמר להם. למה? מי שעולה למעלה ומסתכל מה שיש, צריך לדעת איפה עוצרים. ולא ידעו בדיוק את הגבולות. וקרה איתם אחר כך מה שקרה. אבל הם היו גדולים בתורה. עמודים של אותו הדור. אז זו בן זומא, ידוע המשנה שלו מסכת אבות. איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. כלומר, הוא מלמד אותנו כלל. אתה תכבד אחרים, ככה אתה תהיה מכובד. לא שיכבדו אותך, בשביל שיכבדו אותך, לא. אלא זה נקרא, בן, כמו שאומרים, בן אדם. איך אומרים בערבית? מנץ'. זה בן אדם. אז צריך האדם להיזהר מאוד, כי אנחנו סוף סוף בשר ודם. ולא כל השעות אותו דבר, ולא כל הימים אדם באותו מצב רוח. נכון, משה? וכולי. מה קרה היום? יש על החולצה עוד משהו? תחיל להיות קר. זה סימן שהסתיו הגיע. ברוך הבא. אז בקיצור, הוא בא להזהיר אותנו שאדם השתדל להיות רגוע ולדבר בכבוד עם אחרים. ולהתנהג גם עם אחרים בכבוד. ואחרים זה כולם. אם זה בני הבית, בני המשפחה, גם אנשים שמטרידים אותו, גם אנשים חיצוניים מבחוץ, איפה ש... אני לא מדבר חיצוניים שדים וכדומה, יש היום זה. אלא בני אדם. תנהג איתם יפה. גם עם שדים לא טוב להתעסק. הוא מביא מעשה. מעשה ברבי חנינא בן דוסא. פעם אחת הוא ראה אריה על גבולות ארץ ישראל. לא נכנס אריה, ראה ארי. אריה חי. כן, חי עם ידיים ורגליים וגם זנב ואוזניים. אז הוא, תשמע רגע, ראה אותו מרחוק. צעק לו ואמר לו, מלך חלש, משביעך אני, שתלך מפה ואל תיכנס לארץ ישראל. לא הרשה לו, כי הוא היה רבי חנינא בן דוסא אחראי על הדור, הוא ראש הדור. כל העולם כולו ניזון, של חנינא בני ניזון זה רק ניזון, זה מתקיים. אז הוא, מיד רבי חנינא בן דוסא היו עם התלמידים, אמר יהוא חטאתי, איך קראתי לו מלך חלש. אמר אני מבקש ממך סליחה, רץ אחריו, נעניתי לך, אני פגעתי בך, סלח לי. צועק. כאילו אריה מבין, לא יודע באיזה שפה דיבר איתו, סינית, יפנית. כן. אז בקיצור אמר לו, נעניתי לך, קראתי לך חלש, אבל אתה גיבור, שהקדוש ברוך הוא קרא לך גיבור. שלמה המלך אומר, ידוע שכל מה שכתוב בתנ״ך זה דברי הקדוש ברוך הוא. כל אחד מהצדיקים האלה זכה שעל ידו יתגלה מה שיתגלה. שלמה כתב במשלי, לה יש גיבור בבהמה. אסתור לאריה כמה שמות הגמרא אומרת, לה יש, כפיר, איך לוי, יפה, ואריה. אז יש לו כמה שמות לה יש, גיבור בבהמה. מכאן למדנו שצריך לכבד לא רק בני אדם, אפילו בעלי חיים. שנאמר כי מכבדי אכבד ובוזי
יקל לו. אז אדם תמיד צריך להיות שיהיה רגוע ומתנהג בנחת. גם יש הגאון מווילנה, עליו השלום, כותב שתראה, יש עשרת הדיברות מופיעות פעם אחת פרשת יתרו, פעם שנייה פרשת ויתחנן. אז הרמב"ן, עליו השלום, נחמני, כותב ששל פרשת יתרו זה לוחות ראשונות. של פרשת ויתחנן זה לוחות שניות, כי יש ביניהם הבדלים. הבדלים משמעותיים. כמו ולא תרצח, ולא תנאף. יש שם אבב. אצל ביתרו אין שם אבב. וכן פה כתוב, זכור את יום השבת הקדשו, ושם בויתחנן שמור את יום השבת הקדשו. ועוד שם כתוב למען יטב לך, פה לא כתוב למען יטב לך. ולמה לא כתוב בראשונות למען יטב לך? המדרש אומר, כל א' ב' יש בלוחות ראשונות, חוץ מאות ת'. תחפש, תסתכל, כל א' ב'. מה קרה? למה ת' לא נמצא? כי ת' זה טובה, טוב. אם חס ושלום זה היה רשום בלוחות הראשונות, והיו נשברות, חס ושלום לא היה טובה בעולם. אז הקדוש ברוך הוא מראש, שאיר את האותת בשביל הלוחות השניות. ויש לנו עוד כמה שינויים, לא ניכנס לזה כרגע. אז לא תרצח, הראשון כתוב, הטעם העליון כתוב שם וקמץ. האשכנזים יותר מבדלים בזה, לא תרצוח. וכאן לא תרצח. בפתח זה לא תרצח. האמת שאנחנו, הדור שלנו זה, פה קלקלו אותנו, שינו לנו הרבה דברים. היו הספרדים, המבטא שלהם הכי אמיתי ואורגינל. רבנו וחי כותב שיש מה ההבדל בין קמץ לפתח. תראה, מרן כותב בהלכות תפילין, שיברך יאמר להניח בפתח ולא בקמץ. מה ההבדל? אנחנו לא יודעים מה ההבדל. היום בימינו לא יודע אם צ'ל מישהו, אלא בקמץ זה שים לב מה עשיתי, אני פתחתי את הפה, מלאתי אותו אוויר, אבל פתח זה זה קטן, זה תנועה קטנה יותר. זה ההבדל, והיו נזהרים בזה. עד היום יש החלבים נזהרים בזה. וכן בין צרה לסגול, הסגול קצת דומה לחיריק. אז הוא שונה. אני זוכר, הייתי שומע את החזנים של פעם, לא מבין. הוא בלכתך בדרך. כמו לכתך. זה האורגינל. למה? שם לכתך למד מנוקד סגול. אז אומרים סיגול, איך היו אומרים? סגול. אבל היום בעוונות הרבים, אין לנו, הלוואי, שהקוראים בתורה יבחינו בין שווה נע לשווה נח, בין מעמיד לאין מעמיד, מקף, יש דברים הרבה יותר עקרוניים, שהם חשובים מאוד. אז יודעים, לפי המבטא שאדם מבטא, איזה ניקוד לנקד. היום צריך לסבור את הראש, אדם זה סגול, זה שווה, זה צרה, גם צרה לא יודעים איזה, זה כמעט, הם שלושתם כמעט דומים, אבל הם לא דומים לגמרי, יש ביניהם שינויים. אז לא תרצח, שמה כתוב בקמץ. בבית חנן כתוב בפתח. למה? למה ההבדל הזה? זה בא לומר משהו. כל דבר שיש בתורה, בא ללמד אותי איזה דבר. נכון, משה? תהיה איתי, אני מרגיש פתאום שאתה מתנתק ממני. נשמה שלי מרגישה, אמרתי לך, מי ששת ימי בראשית. אז בבקשה ממך. אז אומר טעם עליון, קמץ. מה זה קמץ? עזיב סומכה ועתה חברה. אומר, יש שני סוגים. לפעמים בן אדם מבייש את השני, שפך דמו. הגמרא אומרת, אם ביזה אותו ברבים, או זלזל בו,
אז הוא מסכן זה, נשפך דמו. הוא אומרת, לא, אבל אנחנו רואים שהוא מסמיק. מאדים, אומר, כן. לפני שהסמיק, הוא נהיה חיוור, שנייה אחת, ועכשיו הלב החזיר את הדם חזרה על הפנים. אז לפני זה רצחת אותו. אז הילסו מכה, הלך האדום, הוא בא לבן. אז זה אומר לו, תרצח, זה בקמץ. והוא שם אז בפתח. גם הוא חילק הגאון עליו השלום, כמרה אומרת, מי דכתיב, איך כתוב שם, פתאום ברח לי, אוי אוי אוי, מה נעשה, מה נעשה, מה נעשה. כן. שזה הדור שקודם, לא היו לוקחים תרופות, אבל אנחנו לא נוכל, איך נעשה. אז יש פסוק שם כתוב, נו נו נו, ברח לי, איך? על ספיחות דמים. יש שם, כן, מונע, לא, יש מונע בר כיוו לאום. הגמרא אומרת, יש אדם שהגיע להוראה ואינו מורה. יודע את ההלכות, יכול ללמד אחרים. לא רוצה, הוא מפחד, אומר אני לא... מה? סליחה? כי רבים, שכן המצוות, כי רבים חללים הפילה ועצומים כל הרוגיה. מה זה הכפול? כאילו הפסוק כפול. מרבים חללים הפילה זה שלא הגיע להוראה. הוא לא יודע את ההלכה טוב, והוא מורה ברבים. הוא לא עושה נכון. אז זה כאילו רוצח. למה אנשים ישמעו ועשו לא נכון. הוא יטעה אותם. ועצומים כל הרוגיה זה להפך. זה שיודע תורה ולא אומר לאחרים. הוא יושב באיזה מקום. הוא אומר לו תגיד דברי תורה והוא ענבה, זו ענבה פסולה. בינתיים עולה איזה אחד, מרצה בכיר. מדבר שטויות. על ימין ועל שמאל. כמה שטויות. לפעמים אני שומע, אומר לכם את האמת, אני משתגע, מתפוצץ. ככה הדור הזה, ככה אני המסכן. יש כל מיני עמי ארצות. איך הם מדברים באיזה ביטחון? השם אמר, לא היה ולא נברא, נגד גמרא מפורשת, נגד דברי חז"ל, הפוך לגמרי, לגמרי, לגמרי. קשקשים. אז בקיצור, זה, ועצומים כל הרוגיה. זה ההוא, אז מה גרם? צולה רצה לעלות. למשל, גם פה, לפעמים, באים להיות חזנים. אומרים לאיזה בן תורה, תעלה תהיה חזן, לא. הוא לא רוצה, מכל מיני סיבות, אני יודע למה? בינתיים עולה איזה עגל אחד. זה במקרה הטוב. לפעמים עולה זאב, עולה אני יודע מה. וואי, והיה אחת למעלה ושבע למטה. ומה יש לו בבית, ומה מסתכל כל היום, השם מרחם עלינו. ועל העיניים שלנו, אוי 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 אוי. אוי, לאוזניים שכך שומעות, ולעיניים שכך רואות. אז אחד כזה לא יכול להנהיג את הציבור, לא יכול להיות חזן. משנה מפורשת, המתפלל וטעה, סימן רע לו. שליח ציבור שטעה, סימן רע לשולחיו. עכשיו, לא רק זה טעה, אז אני מדבר טעה, זה תמיד חכם וטעה. אבל לא תמיד חכם, עולה איזה עם הארץ, עולה איזה אחד. שם ישמור, שם ישמור ויציל. כן, הוא מקשיב ליומן של דרוקר. וזהו, צריך לדעת את הסקירה היומית של מה שהיה, התפתחויות. זה, אז לא תרצח, הוא אומר זה, תרצח, זה קמץ. זה רוצח שלא יודע התורה ומדבר. מה אתה מרים את הקול שלך? והשני, תגיד לא יודע, או תגיד אני עיין. השני, זה בפתח. פתח זה, סליחה, אני הפכתי. קמץ זה סוגר את הפה שלו. יודע התורה ולא אומר. עליו נאמר, בונה עבר, יקבו לאום, אפילו עוברים שבמאי אימם מקללים אותו.
ולאום, שנאמר, ולאום, ולאום יאמץ. אז זה סגור. וההוא פותח. אבל לענייננו הוא כתב, כאן הבאתי את זה אגב, הוא כתב, אזיל סומכה ואתה חברה, זה לא תרצח. ומלבין פני חברו ברבים, קמץ, שופך את הדם של השני. והאמת שאלו המפרסים, למה כתוב כאילו שופך דמים? שופך דם! מה דמים? אלא זה שהתבייש, לפעמים בייסו מישהו, כל פעם שהוא פוגש את הבן אדם הזה, או כשהוא רואה את האנשים, למשל, הוא בייס אותו בפני 50 איש, כל אחד מהחמישים האלה שהוא פוגש אותם, איפה שהוא רואה אותם, בשוק, בזה, אפילו בחלום, הוא נזכר מה שהוא עשה לו, ונשפך דמו מחדש. שתאר לך מה, שזה תולדות. אז כמה אדם צריך להיזהר? מכאן אנחנו צריכים להיזהר. כי בגמרא כתוב שהשאלה האחת ששואלים את האדם שמה, המלכת את חברך בנחת רוח, זאת אומרת דיברת עם חברך בנחת ועשית אותו כמו מלך עליך, זה המלכת. זה בשחרית. אז בשחרית שואל אותו, המלכת לקונך, האם שאתה התפללת שחרית, הוא עדיין ישן. אז הוא חושב על המיטה שהייתה חמה, ואיזה יופי, היום עבד העסקה, ואני לבשתי פיג'מה חורפית, וזה, וכמה טוב היה, איך נעים היה, וקניתי חולצה פלנל, שתחיה אשתי, מה עשתה, וזה, אז הוא בתפילה, איפה הוא? עדיין רדום, קורא עכביש יש לו בעיניים. אז אומר לו, מה, תתעורר, תפלל וזה, המלכת לקונך שחרית, בערב, אחרי יום שלם, פוגש כל מיני אנשים. תקוטט עם זה, צועק על זה, עוקף את התור של ההוא. אני הייתי פה, אומר. ששת ימי בראשית הוא היה פה. אני הייתי קודם. אז המלכת לחברך בנחת רוח, זה בערב שואלים אותו. מי המלאך שואל אותו? והוא אטרש, לא שומע. לכן צריך להיזהר בזה. אחרי משולחן ערוך כתוב, הקורא את שמע, אדם שקורא קריאת שמע, לא ירמוז בעיניו, אסור לקרוץ בעין, זה קריצה מה שנקרא היום. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, המשיח כל מיני בדברו. לא ירמוז בעיניו ולא יקרוץ בשפותיו. היום אתה רואה שיבשו לנו את השפה. בשפתיים שהוא עושה ככה, זה נקרא קריצה. היום בעין זה נהיה קריצה, עשה להם. אסור מהשפתיים עיניים. וכן על זה הדרך, ולא יראה באצבעותיו, באמצע קריאת שמע. כתוב בהלכה האמת שחוץ פרשת והיה עם שמוע והלאה, דבר שיש בו מצווה, אז יפסיק ויצביע. למשל, הוא רואה משהו הולך ליפול, או איזה תינוק שבורח, ואבא שלו לא שם לב, אז הוא רוצה להציל אותו. שתוק, אתה ואספת דגניך, אתה רוצה לך, הפרשה הראשונה, וואלו, שום דבר. אסור כלום לעשות. צריך לכוון, קבל עול מלכות שמיים. אבל פרשה שנייה, אם זה דבר של מצווה, ויש הכרח להתערבות שלו, מותר. אבל פרשה ראשונה לא. אז אסור לו, זה קורה את שמה, קרו מדובר פרשה ראשונה. כי בזמנם, כולם היו קוראים פרשה ראשונה. שאר הפרשיות זה אפילו החזן היה קורא ומוציא אותם ידי חובה. אז לא יקרוץ בעיניו, לא יצא אותיו. ואפילו לדבר מצווה אסור לרמוס. אבל בין הפרקים משיב שלום לכל אדם.
תראה כמה חשוב כבוד של מישהו. הוא לא יודע שאתה קורא קריאת שמע, הוא לא בבית הכנסת. אתה באמצע עסוק עומד, ישבת לך באיזה פינה, ראית שזמן קריאת שמע עובר, קורא קריאת שמע. או נגיד הוא התפלל ערבית פלג המנחה, ויצא החוצה, הלך לשוק, ונזכר, הגיע הזמן, הוא פחד עד שהוא הגיע הביתה, ישכח, יש כאלה. אז מצווה בא לידך, אל תחמיצנה, יושב לו באיזה פינה, וקורא קריאת שמע. בא מישהו, אמר לך שלום, אם אתה בין פרק לפרק, תפסיק ותענה לו שלום. כמה כבוד הבריות הוא חשוב. וגם אם לא תענה לו, או אפילו תעשה לו בראש, ראית את זה, יגיד. לא נאה לו להגיד לי בפה שלום, נענה לי בראש. עד כדי כך, כמה כבוד הבריות יש בו חשיבות שאדם צריך לשים לב. לכן אמר ואנוכי תולעת ולא איש, מי אמר את זה? דוד מלך ישראל, שנזכה לראות אותו. בקרוב, עוד הלילה, יושב על כיסאו. אז הוא אומר, דוד, אמרתי נזכה כולנו, בטח, וכן אמר. אומר דוד המלך ואנוכי תולעת ולא איש. אומר, יש נזהרים מתולעים, עוד מעט ט"ו בשבט. דע, חנוכה כבר בפתח. שאלה ראשונה שראיתי אחד שואל את השני, תגיד, אכלת סופגניה השנה? כאילו זה מצוות עשה. טוב, ראית. זה יותר מנטילת לולב. שאלו אותי, מה מברכים על סופגניה? אמרתי לו, מזונות. אומר לי, לא, אני מתכוון משנה לשנה, איזה ברכה, תקנו על הסופגניה. זה, כן, מה עשו לנו היום? כל החגים הפכו להיות המאכלים והאטרקציות, לא, תסתכל על מהות החג. אבל גם טוב, זוכרים שיש ט"ו בשבט, ולא אחד בינואר, בחג ההודיה, אחד בא אתמול מסכן, היה אצלי מלוס אנג'לס, אומר לי, הוא תמיד חכם, הוא רב קהילה. אומר לי, הרב, בעוונות הרבים, יהודים שם, אצלו הקהילה, כולם. חוגגים בעצמם את חג ההודיה. מה זה, יש להם איזה חג המשוגעים האלה, ומביאים תרנגול הודו. זה העניין. ענק, כמה שיותר ענק, הרי זה משובח. אם לא, אז מנפחים אותו. הולכים למשה, יש לו בלון מיוחד שמנפח תרנגולי הודו. אז בקיצור, אז אומר, ואנוכי תולעת, יש נזרים מתולעים, אבל אנשים חיים, הוא בולע וטורף אותם. תולעת הוא לא אוכל, אבל אדם חי, וואלה, נפל עליו, ומקלל אותו, ומבזה אותו, ורומס אותו, וטוחן אותו. זה די. היום צריך להיזהר, יש כאלה גם כן. מסכנים, לא למדו תורה בצעירותם, וקפצו לבמה, והמבין יבין, והתחילים להפר בעפר את הרב הזה, את הרב ההוא, וזה את ההוא, כאילו כולם חברים שלו, לא חברים, תלמידים שלו, רומס אותם. אתה מתעסק בזה. בוא נשב, אנחנו נלמד תורה, נלמד תורה, ומה עושים? הם מלמדים את ההמונים לדבר על אחרים. אז יש בלי סוף, אין דור שלא היה בו אנשים בשוליים, וגם אלה שמתקראים ונראים, מתחזים כרבנים או כאיזה זה. מה אכפת לך? מה יש עם ההוא? מה המשטרה עשתה? מה חקירות? מה משפטים? עזוב! בוא נתעסק, אנחנו בעצמנו, חבל על החיים שלנו. וזה ייגמר? שבוע הבא לא יהיה, הבא אחריו בתור. אז מה? כל היום אנחנו נתעסק, והם יכתיבו לנו את סדר היום, כלי התקשורת. הנה, עכשיו שכחו מהשריפות, התחילו היום דבר אחר, איזה דבר בדרך, לא אמר לי מישהו. עכשיו יש להם כל שעתיים, יש להם פרשה אחרת, תחלפות הפרשיות. אז אין סוף לזה, עזוב את הכל, די. אז בקיצור, שמאי. סופר טנקר, אתה ראית אותו? שמעתי שהסעת אותו עם הטייס, זה נכון?
יופי. אבל מי לקח אותך עד נתב"ג? עם הטוסטוס נסעת? יופי. משה לקח אותך, כן. הקורקונט שלו. יופי, טוב מאוד. אז אתה ער, אתה שומר על ערנות, כן? יופי, מחזיק מעמד, ברוך השם. אז אמר ואנוכי תולעת ולא איש. תולעים, הם לא אוכלים, תעשה אותי תולעת. אנשים הם אוכלים. שישה אותו בכנפיו, לא יבדים. העוף שמקריבים אותו, ככה אמר פרשת ויקרא, התורה אומרת. מביא אותו, אחר כך מקריב אותו, עושה לו מליקה, ואחר כך קורע אותו מהכנפיים. מה יש בכנפיים? למה בכנפיים? רבי יוחנן אמר, מי שמריח כנפיים, נפשו קצה. העוף, המקום הכי לא נעים. בעוף להריח זה תחת הכנפיים, בית השחי שלו. שמה שמר צילנו, ששא אותו בכנפיו. המזבח מרצה שמקריבים את הכנפיים, למה? וזה בדיוק על העניין הזה. שאם אדם ביזה את חברו, או עשה איזה דבר שלא כהוגן עם חברו, אז עכשיו יבוא כעת, ישסע אותו בכנפיו, יכפר לו. למה? אם יקצצו או יקצו רגליו או נוצתו, לא. התורה אומרת לא, לא ישמר. אלא תדע, תראה מה זה. בכוונה עשתה תורה, שירגיש כמה זה לא טוב. כמו מעשה ידוע, רבי ישראל סלנט, עליו השלום. היה קר מאוד, הוא היה פה בירושלים. היה רב של ירושלים. ופה קר. ואז לא היה, היה בית התנור, היה בכל בית, תנורים, ממש תנור, בונים אותו מלבנים. בחוץ שמים איזה בלטות ככה מבריקות, בפנים מסיקים בעצים. זה היה בבתי, בעיקר בתי העשירים, העניים מסכנים, אין להם. העני אוסף בסוף היום זרדים, קרטונים, אני יודע מה שהוא מוצא, מדליק בתוך הבית ולא היה שריפות, היו זהירים. ומזה מתחממים, הולכים לישון. מסכנים, מלא עשן, מלא זה. כבר אומרת על רבי עקיבא, היה עני מסכן. מה היה עושה בחורף? היה מביא עצים דקים, ובחורף זה לח. והיה מדליק אותם, לחמם את הבית, יש לו תינוקות. אמרו לו השכנים, אתה העלית את העיניים שלנו עשן. מה אתם רוצים? מזה אני אוכל, זה אני מחמם את האוכל, זה אני מבשל, זה אני מתחמם, ואני גם לומד לאור של המדורה. תאר לך, לא היה לו כסף בשביל שמן, לא היה לו כסף בשביל שום דבר. מה לא אומרת שהיה בבוקר מלקט מהשיער של אשתו את התבן שנכנס לה בין השערות. והיה אומר לה, אילו אהבה לי, אהבה יהיבנה לך, ירושלים, ירושלים דדהבה. נותן לך ירושלים של זהב, מפה יצא השיר ירושלים של זהב, הכל גנוב מהתורה. מה זה ירושלים של זהב? אומר השיא, שהיה להם אז תכשיט הכי יפה, מספר אחת, זה היה סיכה כזו גדולה, תמונה, כמו תבליט של ירושלים, המגדלים, אז לא היה מסגדים, וזה היום עושים לך מסגדים, עושים לך צרעים, מגדל דוד. איזה מגדל, איזה דוד, קשקוס, בלבוס, לא היה ולא נברא. אפילו דהוד לא היה לו את המגדל הזה, מגדל דוד אומר לך. וקיצור, בשביל התיירות, מה לעשות? אז הוא היה לו כזה, אחר כך גמרא אומרת שהתעשר וקנה לה. ראתה אותה אשתו של רבן גמליאל, הלכה לבעלה, אמרה לו, תראה, רבי עקיבא, תראה מה קנה לאשתו, איזה תכשיט, זה היה הכי יקר. אמר לה, את עשית לי מה שהיא עשתה לו?
היא עזבה אותו 24 שנים וישבה ללמוד תורה. מגיע לה שיהיה לה זהב ערמות ערמות. ככה ענה לה, נשיא ישראל. פה אדם ילמד מוסר. אז הוא, רבי עקיבא, כמה סובל. זאת אומרת הגמרא, לכן, אז ייזהר האדם מהאנשים שלא יצער אותם לאנשים אחרים. אומר לכן בזוהר הקדוש, כותב, פרשת ויתחנן, שלא לשפוך מים שרוחים או מהשטיפה בחוץ. אומנם שם הזוהר דיבר על הפסוק וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. הנה, זה אחד הדברים שבדורנו מקולקל. זה למדו מהגויים, העתיקו את זה האמריקאיות, מתכם, לא תחתנו עם אמריקאית. שומע מוסת את הילדים שלך, אל תחתן אותם איתם. הם לא אוהבות לעבוד, הם לא עובדות. הם עושים את הבעל עבד והם המלכות. אז הוא אומר, לא מלכות, מלכות בכף. והם, אז עכשיו מה הם עושים? יש להם, הם כביכול מנקות, איזה? הם מנקות, מביאות עוזרת, משק בית עלק, נקת הדירה, שקית של זבל עם כל הטיטולים, כל הזבלה שיש להם, שמים בזה. אתה עולה חדר מדרגות, יש תחרות, הבית עם השקית אשפה הכי זה. צריך להביא את ראש העיר, שיקבע מי הכי זהו. ואתה רואה כל מיני שקיות של אשפה בחוץ, גועל נפש. בא בן אדם, וביום שישי, אני ראיתי ביום שישי האחרון, 4 שקיות אשפה, אי אפשר לעבור, גל אשפה. מה אתה עושה? אתה מבזה את האנשים, את כל הדיירים שבאים, אורחים שמגיעים לשם. מה רואים? אז הזוהר מקפיד על זה. עכשיו, הזוהר הקפיד שהם שמים את זה ליד המזוזה. ואז הזוהר דיבר על שפיכת מים, שהמזוזה, יש שם המלאך ששומר. והוא תחת פיקוד של שם שדאי. שדאי, ראשי תיבות, שומר דלתות ישראל. אז אלה באים, שמים את זה שם, המלאך בורח. עכשיו תאמר אותו, מלאך בורח, ומה קרה? תשמע מה קרה. יש שד, רע מסורע, לא אגיד לך את שמו, ואפילו למשה אני לא אגלה. בקיצור, השד הזה רודף אחרי הבן אדם, רוצה להזיק לו. מגיע לבית של הבן אדם, כמו כלבלב, רואה מזוזה, לא יכול להיכנס. יוסף לו שמה ליד הפתח, עורב לו, כשהוא יצא, ללכת אחרה ברחוב, להחתי אותו. או להפיל אותו, או לעשות איזה אקסידנט, או וכו'. זה, כל זה, זה בא עם מזיקים. עכשיו הוא יושב שם. אבל יש שם המזוזה. כשאתה בא לצאת, אתה מנסק את המזוזה, אומר המזוזה יותר משומרת עליך בתוך הבית, רבי שמעון אומר בפרשת ויתחנן, שומרת עליך כל הדרך. לכן כתב הגאון נעבץ, שעומד לצאת, בפרט לדרך רחוקה, יניח ידו על המזוזה ויאמר, אדוני שומריך, אדוני יצילך את ימיניך, אך יאמר, השם שומרי, יגיד שם השם, א' ד' נוניות, השם צילי, השם מגיני על יד ימיני, והקדוש ברוך הוא שומר אותו. עכשיו שיש שם אספה, המלאך בורח, ואז מי נמצא שמה? ראו, מאיזה ועדה של הכנסת, אתה יודע מה, מאיזה רשימה של, אתה יודע, של מי, לא אזכיר מי. הוא רודף אחרי הבן אדם בדרך, הוא מזיק לו. הבן אדם אומר, למה יש לו נזקים? אתה שם אשפה ליד הבית, לא אני, אשתי שמה, אז תגיד לה. היא לא שומעת, תיקח את זה אתה ותלך לצרוק את זה בצפרדע של העירייה. שרץ, היעור צפרדעים. ויהיה שקט, והכל יבוא על מקומו בשלום. אז למה זה, אומר הזוהר, בגלל ביזיון. רבי חיים פלאצ'י על זה כתב,
אני כנסתי מזה אדם שקילל פעם באר. הלך לבאר, אז בזמנם, מה יעשו? מה שאני נע עכשיו? הם צועקים, נובמבר, ואין גשם. שזה שריפות. לא אומרים, בגלל העוונות יש שריפות. לא משנה כרגע, לא נדבר. שתוק יותר טוב. אז הוא צועק. זה הלך לבאר, והיה כבר תחילת חורף, עדיין גשם לא בא, והבאר מתמלא מהמעיינות, מגשמים, מהמרזבים, מהגגות, היה יורד. פעם ככה היה, כל בית בירושלים, היה לו בור למטה, מנקים את המרזב מיד לפני סוכות, מכל הקש והטבן והעפר והבוץ, שיכנס מים נקיים, ייכנס לבאר. והשואבים משם, מסננים ושוטים, או שוטפים את הרצפה וכו', וכן על זה הדרך. עכשיו, זה בא לבאר שלו בטורקיה, באזמיר, והמים ירדו, כי כמה יש גבול, כמה יש. קילל את הבאר, שמר בהיים פלאצ'י, אמר תביא אותו לבית דין. אמר תשלם 5 לירות של אז, כנס של התלמוד תורה, על זה שקיללת את הבאר. אומר, מה קיללת את הבאר? אומר, כן. אתה מבזה באר, מחר תבזה גם את החמור, מחר תבזה גם את החברים שלך. זר לא לקלל. לא להוציא דבר מגונה מהפה, למה זה מתרגל אחר כך. רגיל. מתרגל, פותח את הפה שלו. צריך להיזהר. גם הגמרא אומרת, הנבל, מוישה, הלו בנבל וכינור. לא, עד היום לא ידוע מה זה נבל. הם מציירים לנו את זה מאחרי החצי שקל. יש לך עדיין חצי שקל? מאחורי זה יש שם מצויר איזה כלי כזה עם מתרים. אומרים זה נבל. לא נכון, זה לא הנבל של התורה. לא ידוע מה זה הנבל. הללו בנבל וכינור. למה שמו נבל? מה אומרת, הוא היה מנגן הכי יפה מכל הכלים. עד כדי כך, הזוהר אומר, נבל, נון, בל, יתרו, אתה שומע? אומר, יש לו 50 שערים ולב נתיבות חוכמה. 50 שערי בינה, שמישהו שהיה שומע את הנבל בבית המקדש, תשורה עליו רוח הקודש, והיה זוכה ל50 שערי בינה ולב נתיבות חוכמה. נבל. ככה היה. לכן גם את המקדש מול לבנון. מה זה לבנון? הגמרא אומרת, מלבין עוונותיהם של ישראל. פתח לבנון דלתך, ותאכל אש בארזיך. ככה התנבא הנביא, השם מרחם. הוא רצה שיהיה כפרה על ישראל, שבית המקדש, העוונות הרבים עד היום לא נבנה. הלך כפרה עלינו. פתח לבנון, לב נון, דלתך. אז הוא אומר, למה שמו נבל? לפי שמנבל שאר כלים. למשל, מביאים איזה נגן, הוא מנגן בקמנג'ה שלו, אחר כך בכינור, במצלתיים, בטוף. וכן על זה הדרך, יש 10 כלים, אנחנו אפילו לא יודעים מה הם. מה שכתוב בתהילים, טוף ומחול, מינים ועוגה. מינים זה שמות של סוגי כלים, שיש קוראים להם מינים. כמה מינים? מינים. עוגב, מה זה עוגב? לחצ'ל היום, לא יודע. בעוונות הרבים. די, מאז שנחרב את המקדש, אין לנו את הכלים האלה. יבוא המשיח, והכל התגלה, כך מובא בספר עמק המלך, את תלמיד רבנו הארי. הוא העתיק ברייתא דרבי פנחס, בן יאיר. שם הוא כותב כל מה שעתיד להתגלות כשיבוא משיח. כל זה נמצא במנהרות מתחת להר הבית. אז הוא אומר, שמו נבל, תראה, הוא מנגן יופי. אבל בגלל שהוא מנבל אחרים, אז הוא עצמו נבל, רק לא רצו לקרוא לו נבל, קראו לו נבל.
מה אתה אומר? אני לא ראיתי אותו, אני אומר לך. מה אתה שואל אותי שאלות כאלה? אתה רוצה שאני אשקר? כן. רבי חיים פלאצ'י כותב שהיה פעם שהוא פעם ישן. ויושב את המדרש, ישב ללמוד, עייף, כל הלילה לא ישן. עיין באיזו סוגיה קשה, ועכשיו גם היה לו סוגיה קשה. נרדם. והוא הרגיש שבא גנב, גנב לו את הארנק. הוא הרגיש. לא רצה לבייש את הגנב, כי הגנב היה אדם ידוע שם. שתק ולא דיבר. טרמס. שלא לבייש אותו. ולא שהוא גנב. צריך לצעוק עליו. או לגעור בו. הולך להגיד לו, הולך תביא, חזיר לי את הארנק. אמר, סוב, הוא התבייש ממני, וגם פחד, אך זה לא יבוא יותר בבית הכנסת. בייש מהרב. גנב את הארנק של הרב. שוגע. זה רק טורקי, יכול לעשות דבר כזה. ללמד מהטורקים הגויים, לא, הטורקים היהודים נחמדים. אז שתק, ולא אמר לו, שתק. למה? נזהר שלא לצער את הגנב, עד כדי כך. אחר כך תפסו אותו, יבזו אותו, ואומר, טוב לו לאדם להפסיד 1,000 זהובים, ולא יצער אדם מישראל. כמה צריך להיזהר? כמה צריך להיזהר? זה, אנחנו נזהר בזה, שקדוש ברוך הוא גם כן ישמור אותנו. אנחנו צריכים שמירה מלמעלה, אנחנו רואים מה הגויים, מה שמם. מי נתן להם רשות להצית? כמה בתי כנסת נשרפו? גם ספרי תורה ניצלו, וברוך השם נפשות לא נפגעו. ברוך השם. אבל כמה צער... ועוד עושים להם צרות. זה מדינה זה? אמר לי אחד מסכן, אמא שלו שאפה עשן. נפגעו לה הריאות. הלכה לרופא, עשם לה תרופה. עכשיו צריכה לשלם. צריכה להביא טופס 17. קופת חולים לא נותן לו טופס 17. איפה? בחדר מיון. לא בסתם רופא. עכשיו צריכה לקנות תרופות יקרות מכיסה. העיקר הוא נותן להם, הוא הבטיח שהוא ייתן 2,500 שקל. נראה מתי הוא ייתן את זה. 500 לירות. כן, כחלון. כן. מחלון וחיליון. אז בקיצור, כך זה העולם, זה, מה לעשות? אז צריך שלא יהיה דברים כאלה. אנחנו נזהר. כותב עוד רבי חיים פלאצ'י בתוכחת חיים, אדברה נא אך הפעם, איזה סגנון, איזה, אומר, היה 30 לפטירת איזה אדם תם, שהוא הכיר אותו בית הכנסת שלו, לא פותח את הפה, לא יודע תורה, אפילו שומע את השיעורים, לא יודע כמה הבין, מה הבין, אדם תם. ביום שמלאו לו 30 יום, הוא הזכיר אותו רבי חיים פלאצ'י, כי סוף סוף מהקהילה צריך להתפלל עליו. אומר, ראיתי אותו בחלום עם בגדים מזהירים, מאירים כמו שמש. שמע, חלום של רבי חיים פלאצ'י. אומר, ושאלתי אותו, מאין לך הבגדים האלה? מי נתן לך אותם? ולמה נתנו לך אותם? משה, גם אתה היית שואל אותו, נכון? ודאי. אז הוא אומר, לא, אני, יש לי בבית משרת שמטטה לי את הבית ושוטף את הרצפה. ואשתי לפעמים לא הייתה מרוצה, כי פה היה עושה ככה, פה. ואני הייתי נוהג בו כבוד, הייתי מכין לו קפה. הוא הגיע, שואל אותו, אכלת היום? טעמת? הייתי נוהג לו כבוד. באתי לבית דין של מעלה, ובא מלאך ואמר, הוא נהג כבוד המשרת שלו. אמרו, זה, ניתן לו בגדים מיוחדים,
שבגן עדן כולם יראו, זה איש מיוחד. אומר, ולכן באתי להראות לך מה נתנו לי שם. וידוע שבגן עדן, כך אומר הזוהר, לפי הבגדים שלובש האדם, ככה המדרגה שלו, באיזה שורה מושיבים אותו, לאן הוא נכנס. איך אמר הנביא, סוס אסיס באדוני, תגן נפשי באלוהי, כלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעתני, כחתן לכהן פאר, חכלה תהלך אליה. אז המדרש אומר, זה מדובר על אחר כך. אחרי פטירת האדם, בא מלאך, מלביש אותו בגדים יפים. לכן כתוב בפסוק, אנחנו לא שמים לב, עוד מעט, הפטרת חנוכה. ויהושע היה לבוס בגדים צועים, ועומד לפני המלאך. הוא אומר, הסירו הבגדים הצועים מעליו. ושער עבודך, חטאתך תכופר. למה? הבנים שלו כהנים, אבל נשאו נשים לא ראויות לכהונה. אז ככה זה הבגדים. אז הוא ראה אותו עם בגדים זוהרים. לכן הוא מספר, הוא אומר, זה, והיה בחנות שלו עובד, הוא אומר, אם היה איזה עול כבד, לא הייתי שם עליו עול כבד. אלא דברים קלים. לא נותן לו להרים. שיבוא הגוי שהוא ירים, זה יהודי שלנו, לא מה ייתן לו שככה יהיה, זה, יסבול. אז תראה איזו רגישות שאדם יש לו רחמנות על אחרים, ונזהר, תראה מה זוכה אחר כך, תראה אותו איש כאילו פשוט, וכן על זה הדרך. אחר כך, חזן שבולע מילים, וכל יום עולה... מה נכנס החזן עכשיו? אתה רוצה לצעוק עליו, נו, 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 כן. עוד לא הבין את השאלה. מה, נו. כל יום עולה, אומרים לו, אתה בולע ואתה זה... לא, אז אל תיתן לו לעלות. לא שומע. אל תיתן, אתה יודע מה זה אל תיתן? לא הבנת. תביא נבוט, נבוטים תביא איתך. כן, אל תיתן לו. הוא מצווה מהודו, הוא עומד שם, אבל... שאלך אוכל תרנגול הודו. מה, לצאת? לבייש אותו, אבל אתה לא חייב. כתב הרמב״ם, בזמנו, אתה זוכר חכם עובדיה עליו השלום, קילל איזה שר חינוך אחד. אמר, במקום להגיד ארור המן וכו'. אז אני, תפסו אותי אנשים, אומרים, תגיד, מה אתם תשמעו? מה שהרב עשה, זה לפי הלכה. מה? אתם, אתה מכיר את הרמב״ם? בטח. הרמב״ם כתב, בהלכות ממרא, כתב שאדם שעושה עבירה, ועושה את זה כאילו ליד אחרים, תוכיח אותו פעם ראשונה. שוב עושה, תוכיח אותו פעם שנייה. חזר פעם שלישית, תוכיח אותו, אבל הפעם מותר לך לקללו ולבזותו ברבים. למה הוא עושה את זה בחוץ, ליד אנשים? אז לומדים ממנו. הוכחת אותו, אז אחרי שהוכחת אותו פעמיים ושלוש, עכשיו אתה רשאי לבזות אותו ברבים. וככה, היא מנעה מלעשות לך צרות ולקלקל את הדור. אז הבנת? אחר כך הוא כותב, רבי חיים פלאצ'י, תשמע מה הוא כותב בתוכחת חיים. הוא רואה בני ביתו ישנים, והוא צריך נגיד איזו סמיכה שיביאו לו, או כוס מים, לא מעורר אותם. לא מעורר אותם. כשהדיקו לו את הנר, יוסף כותב דברי תורה. הוא בעצמו הולך, אומר, וגם יזהיר את אשתו ובניו שיש בבית פועלות, פועלים, שלא יטריחו עליהם יותר מדי. לפעמים הם גם צריכים לישון או יושבים מנמנמים, צועקים עליהם. אומר, לא, זה רגישות, זה עדינות נפש, שלא יהיה
זה. אומר, ולכן היה מונע שלא יגערו במשרתות. צריך להגיד, המשרת תעשות. היא לא עשתה, אני לא צועק עליה. פשע, סתומה. למה לא עשית את זה? לא, שתוק. ואה, תגיד לה את זה, הכל בעדינות. ותאמין לי שהם מבינים, כשמדברים איתם בעדינות, הרבה יותר מאשר צועקים עליהם. גם ילד זה ככה, ידוע. תצעק עליו וישמע. הוא נסתם, מיד נאטם. מרגיש שאתה מתקיף אותו. ואז אתה לוקח, איך אמר רבי משה על שיח עליו השלום? עד תוכח לעץ פן ישנאיך, על הפסוק המשנה. ‫הוכח לחכם יהווקה. ‫מה פירוש? ‫תוכח לעץ, אני הבנתי, ‫אומר, בסדר, זה מובן. ‫הוא ישנא אותך אחר כך. ‫אבל הוכח לחכם, ‫חכם צריך להוכיח אותו. ‫חכם יודע הכול. ‫חכם נזהר בכול. ‫אומר, אלא, כשאתה בא להוכיח מישהו, ‫תגיד לו, מחילה, אתה איש חכם, ‫אתה איש נבון, אתה אינטליגנטי, ‫אתה מהסוסייטי, ‫אתה מהאליטות, ‫אתה איש נכבד, ‫תראה איזה עניבה יפה יש לך, ‫תראה איך מכבדים אותך, ‫למה אתה עושה ככה? ‫אז הוא יאהב אותך. ‫תגידו את זה בשקט, ‫ועד רבה, תשבח אותו. ‫תראה שאתה איש חכם, ‫איך אתה עושה כך? ‫אז הוא יאהב אותך ‫ויאהב לשמוע אותך. ‫וזה... היה לנו בישיבה פורת יוסף, עליו השלום. כל הרבנים, תשאל עד היום, כל התלמידים שלמדו שם, איזה רב הכי אהבתם? חכם יהודה מעלם, עליו השלום. איזה צדיק. והוא היה מלמד את הכיתות, כיתה הכי קשה. אני עמדתי אצלו, אחר כך הייתי גם משגיח על התלמידים. אז כבר דור הבא, אתה מבין איפה? והכיתה שלו היו לומדים אצלי. תמיד הכי מופרעים זה אצלו. למה? זה גיל הטיפש עשרה. זה ממוצע של 16 היו לומדים אצלו. ואיזה מופרעים. והוא באיזה אבהיות. איך אהבו אותו. איזה סבלנות. הילד הכי מופרע ומשוגע, לא חביבי. ‫היוני, למה אתה עושה ככה? ‫ומדבר איתו יפה, ‫ומוריד את הראש מיד. ‫ככה. ‫מורים אחרים היו צועקים עליו, ‫טמבל בערבי, ג'דבה, ‫אתה יודע מה זה ג'דבה? ‫וואו, וואו. ‫חרוף אל בר, שמה שמעתי מה זה. ‫חרוף אל בר זה... ‫זה שור הבר. ‫עגל מהמדבר, זה אתה יכול... ‫לשתות עליו, בוא, מה יעשה לך? ‫ישגע אותך. ‫אז כך, אבל... ‫רבי יהודה מעלם עליו השלום, ‫לא שבאתי חלילה לעשות ביקורת על אחרים. ‫כולם, כבודם במקומם מונח, ‫מנוחתם בגן עדן. ‫אבל רבי יהודה מעלם, ‫מיוחד, מיוחד במינו. ‫אני זכיתי להספיד אותו, ‫ואמרתי שהוא הציל המון בחורים ‫מרדת שחת. ‫היו בחורים שכולם התייאשו מהם. ‫רצו לזרוק אותם, זרקו אותם. ‫היו יוצאים נהיים פושעים. ‫הוא חיבק אותם וקרב אותם, ‫כאילו בנה, יותר מבניו. ‫אז ככה, זה הדרך שאדם ינהג בה, ‫וככה ימשוך אחרים. ‫אומר הרמב״ם באיגרת שלו, ‫אומר, היה אחד גר צדק. ‫הוא חשב, ישמעאלי, ‫זה עובד עבודה זרה. ‫ואמר לו, לא. ‫ידוע שהפוסקים גם כן, ‫חלק מהפוסקים, ‫בפרט רבני אירופה, ‫לא הבחינו בין מוסלם לנוצרי. ‫המוסלמי, הוא מאמין באלה. ‫אני לא יודע כמה הוא מאמין, ‫אבל הוא אומר, ‫לא אילה אלא אללה. ‫זה השמה ישראל להבדיל שלהם ‫כל בוקר, ועוד כל מיני פסוקים כאלה. ‫אז הם ממליכים עליהם ‫את הקדוש ברוך הוא. ‫אבל הנוצרים עם מחשמה, ‫מה יש להם שם? ‫בר מינן.
אז הוא אומר הרמב״ם עליו השלום, שפעם אדון שלו קרא לו כסיל. הרמב״ם אמר לו, לא, אל תגיד לו כך. תדרוס, אם הוא עובד עבודה זרה, תקרא לו כסיל. אבל הוא לא כזה, לא, אל תחדים אותו. תזהר, אפילו עד כדי כך. אוקיי, התקראנו, הבחינה בן דוסה היה נזהר. ועוד בתנחומה כתב, צייר אדם אחד מישראל כאילו צייר עולם מלא. ככה צריך להיזהר האדם, שלא לגרום צער. ומה שיש בעולם, יש באדם. אז תדע, אל תזלזל אפילו באיש אחד, באיש קטן אפילו. זה עולם מלא. לכן, ויזהר, ספר חסידים כותב משהו מפחיד. על כל צער שצייר מישהו, חס ושלום שמה יענש. אוי ואבוי. לפעמים שילדים לא שמים לב, תופסים איזה מישהו, מתעללים בו, רואים איזה זקן, או איזה תימהוני, או איזה הומלס, קוראים לו כנראות דני, אז צריך להזהיר אותם בנחת, להגיד להם, לא כדאי לך. ואפילו קטן, בז לרעהו, חסר לב. לכן צריך להיזהר, שלכבד כל אחד ואחד, שמזכה אותנו, שנדע להתנהג כמו שצריך להתנהג, וישמור צאתנו ובואנו לחיים טובים ושלום מעתה ועד עולם. הרב הגיע, כבוד, מחילה. ברוכים תהיו לשם.